אני אמרתי, וגם לפני, גם בחודש מאי, יש לי תאריכים מדויקים, גם אמרתי את הדברים, גם בחוץ וביטחון, גם בחוץ, גם אצלכם. אמרתי דבר אחד, מחבלים צריך להרוג תמיד. המלחמה הייתה צריכה להיות מול חמאס, כמו שקרה עכשיו, למזלנו זה קרה משמיים, כן? עם כל הצער, וצער יש רב על 7 אוקטובר, אם לא היה קורה ההתקפה מדרום, והיה משהו משולב, היינו בבעיה יותר קשה. ולכן אסור לחשוב שיש איזה שיקול דעת מבחן טרוריסט, להרים את זה, להוריד טעות. אני חושב שזאת טעות חמורה, וצריך תמיד להילחם בטרור, וזה מה שיקרה עכשיו בעזה. העובדה, הגענו למצב שהלחימה לא תיגמר, לא, לא, כן, בטח לא בשנה הקרובה. חבר